אז מה קורה חברים? כאן אילי בעוד סרטון חדש ומטורף, והיום אני כאן משחק בולסטאר עם דוד שלי, הוא כאן יושן אצלי, תגיד שלום. שלום. יאללה, אבי. יאללה, ושימו את זה. שים דנמייק, שים דנמייק, שים דנמייק. יש לך. הנה. בחירה, לא בחירה. שנייה, זה קודם כל שסופים. רגע, למה זה לא נותן לי? מה זה אחר זה? במגן, פלוס אחד. יאללה, שימו רדי, אבי. יאללה. הוא אוהב לעשות קליקים. זה הכלב שלי נובח, כי דודים שלי פה מטיילים. אז הוא לא סובל את זה. תסתכלו מה למדתי לעשות. עוד שנייה אצלי. מה זה? טוב, אבי, טוב, אבי, אני ממש לא מוותר, אני ממש בכלל לא מוותר. במקלט. למה לא עולה לי HP? מה זה אחת? די, זה לא מצחיק. משהו. ביי, אבי, ביי. די, זה לא פה. יאללה, אתה רוצה אתגר? אתגר, יאללה. אתגר, 1v1. רגע, אח שלי, רגע. וואי, זה חד אבל. מגן, זה. ורגע, זה קצת אמא שלי כאן, אנחנו אחרי קידוש, נכון? תעשה, אבי, תעשה. רואים אותי גם? רואים אותי בסרטון? אבל אפשר לעשות שיראו אותך, אתה רוצה? קפוץ, אבי, קפוץ. לא רואה אותך. קפוץ, הנה, אני כאן. שלום. הייתי כבר רואים. אתה רוצה, אני לא אוותר? לא רוצה, מה שאתה לא יכול תעשה. אני משחק הכי טוב. תסתכלו איזה טוב אני עם בנקה. פאק, איזה דיכאון. בוא. בוא תחכו. אין לי אולטי. יש לי. קפוץ. לא רואה אותי. הנה אני כאן. קפוץ. בומבוקלט הלך עליך, יגיעת. וואו. אחי, אתה היית עם מייפר, היית אמור לפרק אותי. כיף ככה? שנייה, אני חוזר. התחלנו. עוד אתגר? אבי. עוד אתגר? אבל למה ככה עם הדלת? אז עוזי רגע. צחק. ויתרתי. עכשיו אני לא מוותר, חכה מה יהיה לי עוד מעט. אתה גם לא יודע איפה אני. אני לא זז מהמקום שלי. אני גם. לא כאן, חברים יקרים. לא. מה קורה?
הבוט שלי מפרק לך. הבוט שלי מפרק אותך, לא. זה הבוט שלך? כן, זה הבוט שלי, חכה. זהו, עכשיו ממשיכים. זה הבוט שלך? כן, עכשיו זה לא הבוט שלי, עכשיו זה אני. תמדוד. נשבע שזה היה מקודם, הבוט שלי. כבוד. אז מה, שלום. יש עוד אחד באחד הזה אני אפרק אותך. בוא אליי, בוא אליי. אני פה איפה שאני, לא אכפת לי. אז אני גם פה. תבוא תהיה גבר. חכה, דקה, אני בדקה. תבוא, מה אתה חברים, מה הולך לקרות לו פה? וואו. אתה פה, נכון? לא. תבוא אם אתה גבר. אני לא פה, אני בכלל לא פה. רגע, אני עוד שנייה באה, אני עוד דקה מגלה. טוב? איפה? אני נמצא אותך בכל המקום, שימו לך עליי. אל תקרא כמה הדג. אל תדאג, אמר הדג, אל תדאג. הוא הדג אמר שלא תדאג. יאללה. יאללה. איזה דמות? לא אומר. מה לא אומר? שמתי שלי, נכון? היה לי פרק אותך. אני לא רוצה שזה יעשה. בוא נראה לי את הפרקים איתו. אתה לא יודע איפה אני? רוצה לראות איך נדע? תדע זה, שימי דבר. תסתכל, אני עושה לך מיואינג. לא. יאללה, אתה מת, אתה מוכן? יאללה. לא, רגע. רגע, יאללה, בוא. מחליף. איזה סכין שמת? דמות? כן. תגיד איזה אתה שמת. קודם אתה. אז בוא נדע. בוא נראה. אני אפרק אותך. בוא נראה. סכין של 150 יהלומים שלי. אם אתה מנצח אותי, או שאתה רוצה. כי אם אני מנצח אותך, מה אתה מביא לי? שום דבר. שום דבר, כי אתה יודע שאני נצח אותך. וביי. וואו, היית וואן HP. אם הייתי משתמש בוט הייתי שבר אותך, אבל לא רציתי. עכשיו רוצה לראות איך אני שבר אותך? כן. אז תתקרב, נו. כן, אני פה, נו, תתקרב. בוא אליי. הנה, אני פה, נו, תתקרב. לא, למה אתה מפחד? הופה. והופה. הופה. בומבוקלט. בום. חכה, וואו. אתה עכשיו תצטער. בוא נראה. נוסעים את האולטי, אל תפחד. מה זה בושה? לא לפחד, גבר, לא לפחד. אתה רימנת עליי, אבל לא משנה, יאללה, שים רדיסים. לא, רגע. אתה מפחד מפרנק. שים קולט, תהיה גבר, שים קולט. שמתי. תשמע ששמת. לא נשבע, אסור לי. אוקיי, אסור לך, אוקיי. אמרת משהו על פרנק, שים פרנק. שמתי. תשמע. נשבע. מותר לך להישבע, בומבוקלט. שמת פרנק, אני יודע. תראה ששמת פרנק. נשבע. ושמתי סקין יותר טוב. אני מפחד.
יש לי גם את הסקין שלך. טוב, קיבלתי מכוכב. בומבוקלד. בוא אליי, בוא. אני בא. אוי, אני בא. אוי, אני... וואו, מה הולך לקרות לך? אלוהים. בוא. אני בא, הנה אני, אוי, בומבוקלט, הלך עליך. הלך על הגיעת. לא נורא, עכשיו נפרק אותך. להתכונן. יש עוד משחק שאתה תפסיד. אני מפחד. איך השתמשתי? מה זה אחר הזה? לא פייר. אתה מרמה. יאללה, אני לא טוב. בוא, תהיה גבר שים קולט. אני אוהבת פרנקי. אה? אני אוהבת פרנק. אתה אוהב פרנק? אני גם, יאללה. לא, רגע, אני רק... שמת דיון. נשבע שאני נשאר עם פרנק. כן, לי את ליאו. מה אכפת? אני קורא לך עם פרנק. כן? אתה בטוח? עכשיו אני מפרק אותך, אתה תראה. הלך, חבל. אוי, תתקרב, גבר, הלו. בוא, מה קרה? אוי, מי ינצח? יש עוד מלא. בואו נתגל, בואו. איזה פחדן. מי פחדן? למי אתה קורא פחדן? בוא מקלט. למי אתה קורא פחדן? זה שאתה בורח, שאתה לא תנסים אותך. אין בעיה, שים רדי, נו. נו. וואו, אתה ממש כל כך רוצה שאני אפרק אותך עם פרנק, אה? 2-1. 2-1 עם פרנק לי. עכשיו יהיה 3-1. נו, מה אתה מפחד? נו, מה, איזה פחדן. אני רודף אחריך, כדאי לך לברוח. What is this? וואו, כמעט עשיתי עליך אולטיץ. איזה פספוס. אבל אני הספקתי ועכשיו אין לך אולטי. גם לך אין. אבל עכשיו יהיה לי. ופה. אולי אתה רוצה להחליף או לא? לא? תחליף אותה. אני מחליף. רגע, את מי אני אשים? יאללה, שים אותו. אני אחליף יאללה, תפרק אותו כסה. לא, רגע, לא. יאללה, שים רגע. שנייה. הלך. אבל זה אני שמה. מי? הסכים מדהים. רוצה להטיל אבי? לא, יש מספיק. שמתי את קולט. אמא, לכי, אמא, אנחנו באמצע סרטון. אני באמצע. אמא. אדגר. כן. לא יראו אותך, אם תלכי. רגע. סליחה רגע. אדגר. וואו, אתה הולך למות. וואו, מה קורה לך עם אדגר? לא. אני אוהבת אדגר, אתה בוט תמיד, כי אתה שחקן אדגר ואת אוהבת אדגר. אין כמו אדגר, אין. תהיה גבר, תחליף את אדגר. אין גבר.
בא לי עם סקינים טובים, אני בא לך עם סקינים גם טובים, חמוד שלי. ראית אם לא שמתי? שים את הפרנק, אני שמתי. אני גם שמתי. שנייה. שמתי פרנק. אני גם שנייה. יאללה. חבל ששמת את פרנק. חכה. בומבוק להסתכל. אני גם שמתי. כי אתה שחקן אתגרה? קפוץ עליי, קפוץ. הכל בסדר, יגיעת. הוא היה פחדן. כן, מי פחדן? תקרא לי עוד פעם פחדן. מי פחדן? מי פחדני? מי? הוא קילל, נחזרו לתערוץ. אני לא יודע, לא מעלה את זה. אתה מעלה. לא, הוא לא קילל, הוא לא קילל. איפה נכנס? מה אתה נכנס דפוק? לא יודע, בואו. אני רוצה את פרנקוש. אין לי כוח לשחק. בוא זהו, גומרים את הסרט. אז בוא נשחק. רגע, אז ביי חברים, אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, וניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי. ביי.